תראה, אדוני הכוון. יש לי בעיה. אני לא רוצה את היום בלי איזה שחטה. וואלה, אני גם הוא לא מצליח לתפקד. לא נראה לי כדאי שאני אתגייס עכשיו, אתה לא מבין? אני לא יכול, כאילו, אני לא יכול! סתם, את לא נראה משוגע. אדוני הקבן, בזמן האחרון יש לי מין סיוטים מפחידים כאלה בלילה, כן, עם מין חתולים ענקיים כאלה שמופיעים אחריי, ואני קם בצלאלה ואני קורא לאמא שלי, אמא! אמא, בואי להציל אותי מהחתולים! ואז אני מבין שאתה לא התעוררתי בכלל, ואני מנסה בכוח להתעורר לפני שהם תופסים אותי, מבין? לפעמים יש לי גם תחושה כזאת של נמלים שהולכות לי בתוך הגוף, ואני רוצה לחפור בו, אני רוצה לחפור בו ולמצוא את הנמלים האלה, שיפסיקו כבר, די, שיפסיקו ללכת לי בגוף! באמת, אני נורא פוחד שתיתנו לי נשק ואני לא אוכל לשלוט בעצמי ואני אירע בנמלים האלה, אני אירע בהם, אני אירע בהם, אני אירע בהם, כי אני לא יכול יותר, אני לא יכול! אמאק, לא נראה משוגע! אדוני כבן, אתה יודע מה ההבדל בין פרח לארגוף? אח של חבר שלי פעם הסביר. שבשפת קשר, פרח זה פצוע, והרדוף זה כשהוא כבר הרוג. הוא גם הסביר לי איך נראה בן אדם שנשרף מטיל סגל. אותו דבר, רק שרוף. אולי בגלל זה עכשיו חבר שלי המשיך להנשים אותו עד שהוא הבין שכל מה שהוא עושה זה לפרק לו את האף. כשסבתא שלי מתה, לא נתנו לי לראות אותה. כי הייתי ילד. אתם יודעים? אני ילד. כן, כאילו זה יעזור איתך, אדוני הכוון. Are you talking to me? Are you talking to me? עצור שאני יורד! עצור שאני יורד! אש אש! אש אש! מגה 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 פול! וגלגול אל! וגלגול שמאל! טוב מאוד! נתקרנו 50 לפנים. חייב סורי מחופר. קדימה, הצטער! מי שנותן יוצר! דלת לשמאל. שתיים, אחרי לימון. שתיים, זרוק לימון. לימון! 21, 22, 23. פוצץ! אש, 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 טוב, אבוד, לא נראה משוגע.